تعشن هل تعشن. يلا يلا هلك بها لما قفاي مسرتونا زي كبير لايكن لخا بايا ما قفاي وسكسيوت ني لو مروكاس بش اها سامتي لف نورا ها نورا خفت كين نورا يو مكيف ها لوان لو خود خودت سلیخه. خیلی. شنی خفتیم اول مگیلیم پشوت. علی ل نابود می‌می‌می‌نداخله. تذکری و تام. יש לי רעיון על החפצים.
מעליה, אבל זה לא יעזור. כי ברגע שהיא יודעת שהולך להיות אוכל, היא מרימה את הראש אם יש עוד אוכל. האם אני זורקת לאוכל? כן. פעם הבאה אל תזרקי לעקבה שנייה, רק את הראשונה. בדיוק. פספסה אותה עכשיו, בכוונה דווקא. כן. רצת לרוץ. טוב. לאט. אופס. פתאום איזה ברקס. הולך אני פתאום. גם אותו צריך לזכור. אוקיי. החפצים שלא עבד, היא פשוט... מדלגת עליהם כי היא לא מכירה אותם. דקים מדי. לא, לאו דווקא דקים מדי. היא פשוט לא מכירה מספיק. היי, פלט. אבל פעם היא הייתה מרימה הראש יותר. נכון. אז היא לא רצתה פשוט, היא לא רוצה שהיא תרים. זה, כן, הוא אומר שפעם ירימה את הראש יותר. פה דווקא היית עוצרת אותה יותר. שם דווקא היית עוצרת אותה. היא פספסה את השתי עקבות. כן. יופי. אבטוטי. מה זה? איפה? מה זה צריך להיות? איפה? יופי! בראבו, סתומה! מה, גם אותו לא מכירה? כנראה שלא. אני אעשה על זה חיזוק בבית, אתה יודע? מעבר לאימון עצמו. אה. Thank you.
רגע. עוד דווקא לא שמתי אוכל בכלל על העקבות. יופי. היא הולכת, נכון? כן. לא, תעצור דג, גבי. רגע, שנייה. תני לי לעבוד. כן, אבל אני לא רוצה שהיא תחתוך פה. לא, זה לא פנייה, סליחה. כן? זה עקבות חוצות פשוט, היא עובדת יפה. זהו, בשביל מה שאלתי אותך. אני טעיתי עכשיו פנייה. אהה. תעמדי, תני לה לעבוד, הכל בסדר, כן. יופי, כל הכבוד לה. טובה, נקי.